אני מניקוריסטית בתחום שלי, ואני ממש נתפסה לי היד, הגעתי לפה בהמלצה לאיזון גוף, לאקסנה ליאורה. נדפוק אליה. שלום! שלום. אפשר לראות את הקליניקה שלך? אני רוצה ככה שכולם גם יראו ממש יפה פה. מהמם. וואו, מה זה? זה כל הדיפלומות שלך? זה לא הכל, פשוט אין מקום לקיר. הבנתי, וואו, ממש. אז הנה. היום אני בטיפול אצל אקסנה ליאורה, לרפלקסולוגיה, וטיפול אנרגטי, נכון אנחנו נעשה? גם. ואיזון גוף. אספר לכם איך עבר אחר כך. והנה אני, שעה אחרי הטיפול, זה משהו מטורף. זה האנרגיות והחום של הידיים שלה, והיד שלי היא ממש מרגישה הרבה יותר טוב. אני אפילו יכולה לצאת היום לעבודה, רוב הסיכויים. באמת, היא עשתה לי איזון גוף, היא עשתה לי טיפול אנרגטי עם ידיים חמות, ואפילו כמעט נרדמתי בטיפול, ורפלקסולוגיה בשביל הלימפה, שזה ממש עוזר. היא אמרה לי שזה גם כאילו מהרגליים, גם זה הכל, גם כל הגוף קשור, וזה גם יעזור לי ליד. ובאמת היה מהמם. ליאורה, תודה רבה לך, את מהממת, זה היה מדהים. בשמחה. תודה. ממליצה בחום.